מה אתה מתחיל לבדוק לי גלגלים מרת עם... בודק כמה וולט הגלגל מוציא, מה אתה רוצה? אתה עם השטויות שלך. בוא, עזוב אותך משטויות, בוא. תקשיבו, אוקו, כן? מונע פאנצ'רים, עשיתי לכם פה ברגים הכנסתי, כן? רבי, תתקרב אליי. שמעת? תראה. סיבוב, נגמר. האוויר לא יוצא. קוסם אתה. קוסם! זה לא אני, זה אוקו, קורקינטים, אופניים. יש גם לטרקטורונים. פנימיות, זה עובד טוב. עם צמיגים, טיובלס, זה עובד פגז. פגז, חברים, לא צריך להחליף פנימית. החומר סותם אותו, ראיתם? בוא תראה להם עוד אחד, בוא תראה להם. הנה, הנה יש בועה. נותן לו בסיבוב. אין כלום. צמיג. מפוצץ. חברים, אוקו זה החומר. אופניים, קורקינטים, טרקטורונים. אנחנו באשקלון, בן גוריון 11. תבואו, נמלא לכם חומר.